בוקר טוב. רון, אתה שומע? רון? И чудо, что я. רון, אתה שומע? כן, שומעים. בוקר טוב. אתם קיבלתם הודעות? כן, רק עכשיו קיבלנו. אוקיי, בסדר. אז נחכה כמה דקות. כן, כן, צריך לחכות. בסדר. בסדר, אין בעיה.
בוקר טוב. תגידו לי, יש לכם מושג כמה בערך אנשים בכיתה? כן, 70. וואו. אתם יכולים יכול להיות לשלוח קישור גם לקבוצת וואטסאפ? שלחתי, אבל זה בטח ייקח זמן שאנשים יראו. אז בואו נחכה עוד כמה דקות, כי לאט לאט נכנסים. אוקיי, אז עוד פעם, בוקר טוב. כמו שאתם הבנתם, אלכסנדר חולה, אז אני אחליף אותו. מי שלא מכיר, שמי ילנה. ונושא של היום זה שימוש בתורי חזקות בשביל לפתור משוואות דיפרנציאליות. שימו לב, אני בטוחה שאתם כבר ראיתם שכאשר מקדמים של משוואה דיפרנציאלית לא קבועים, לפתור אותה בכללי ממש ממש בעייתי. אז מה לעשות במקרה הזה? במקרה הזה אנחנו יכולים להשתמש בתורי חזקות. ну, כמובן, בדרך הזאת אנחנו לא תמיד מגיעים לפתרון מדויק, אבל אופציה למצוא פתרון. ויש לנו שתי אפשרויות איך להשתמש בתורי חזקות בשביל לפתור משוואה דיפרנציאלית. אז שיטה ראשונה, מה הנושא של השיעור רק שנדע, טוב? שימוש תורי חזקות לפתרון משוואות דיפרנציאליות רגילות. רק על זה נעבור השיעור. זה ארוך. שימו לב, זה ארוך, זה דבר ראשון. דבר שני, ב-100% תהיה שאלה כזאת במבחן. על תורים? כן. כותרת שימוש תורי חזקות
לפתרון של משוואות דיפרנציאליות. אוקיי, אז שיטה ראשונה. שיטה ראשונה, להשתמש בשביל לפתור משוואה דיפרנציאלית, טור, טיילר או מקלורן. אנחנו מחפשים פתרון של משוואה דיפרנציאלית בצורה של טור מקלורן נגיד. זה טור מ-0 לאינסוף, אם אתם זוכרים, y, n, ב-0, חלקי n עצרת, x בחזקת n. טור מקלורן לפתרון. או שאם לפתוח סיגמה, שיהיה לנו טיפה יותר מובן על מה מדובר, זה שווה למה? y ב-0 פלוס y טאג ב-0 כפול x פלוס y טאגיים ב-0 שתיים עצרת x בשנייה, נו עוד אחד, y שלישית ב-0, 3 עצרת x בשלישית, פלוס בלה בלה בלה. אוקיי, כדי להבין איך שיטה הזאת עובדת, בואו ניקח דוגמה. נגיד, אנחנו צריכים לפתור משוואה דיפרנציאלית מסדר שני, y תגיים פלוס y תג מינוס 2 כפול 2x בריבוע פחות x פחות 1 y שווה ל-0. ותנאי התחלה, y ב-0 שווה ל-1, y תג ב-0 שווה ל-0. עכשיו, שימו לב, תנאי התחלה בנקודה 0. זאת אומרת, בשביל לפתור משוואה הזאת, אנחנו משתמשים בדיוק בטור מקלורן. כי נקודה התחלתית, והיא תהיה גם כן נקודת פיתוח, היא נקודת 0. אז אנחנו נלך להשתמש בטור מקלורן. מה זאת אומרת למצוא טור? אנחנו צריכים לחשב כל המקדמים. בשביל לחשב כל המקדמים של הטור מקלורן, מה אנחנו צריכים? לחשב כל הנגזרות ב-0. פונקציה עצמה ב-0 יש לנו. פונקציה נגזרת ראשונה ב-0 יש. אז בואו נתקדם. ממשוואה הזאת, y תגיים שווה למה? מעבירים אגב. זה יהיה מינוס y תג פלוס 2 כפול 2x בריבוע פחות x פחות 1, כל זה כפול y. זאת נגזרת שנייה. אנחנו צריכים ערך של הנגזרת ב-0, אוקיי? מציבים. x שווה ל-0, y ב-0 שווה 1, y תג ב-0 שווה ל-0. אז מה אנחנו נקבל? אנחנו נקבל מינוס 2. אם משהו לא מובן, אתם יכולים לשאול שאלות. למה מינוס 2? הצבתי, אני ארשום הכל, אני פשוט הצבתי הכל מה שנתון. y tag ב-0 זה 0, פלוס 2 כפול x כמובן שווה ל-0, אז בסוגריים נשאר מינוס 1, ו-y ב-0 שווה 1, אז סך הכל זה מינוס 2. ה-y 0 וה-y tag 0 זה שתי דברים שנתונים? כן, כמובן, בעיית קושי.
תנאי התחלה יש. תנאי התחלה יש. אוקיי, אנחנו צריכים להתקדם. במקדם הבא יש לנו נגזרת שלישית. מאיפה לקחת נגזרת שלישית? לגזור נגזרת שנייה. אז מפה נגזרת שלישית שווה ל. גוזרים. אז מה אנחנו נקבל? מינוס y תגיין פלוס. כאן יש לנו מכפילה. אז איבר גורם ראשון גזור, 2 כפול 4x מינוס 1, שני לא גזור, פלוס, כמו תמיד, לא גזור, כפול נגזרת של y. קיבלנו ביטוי לנגזרת שלישית. אבל אנחנו צריכים... למה? כן. תשאל. מה שאנחנו צריכים, ערך של הנגזרת שלישית באפס. אז מה אנחנו עושים? מציבים אפס לפה. נגזרת שנייה באפס חישבנו בשלב הקודם. יש לנו מינוס, מינוס 2. פלוס. x שווה לאפס. אז יש לנו 2 כפול מינוס 1 כפול y. y באפס שווה 1. זה נתון. ונגזרת באפס שווה לאפס, זאת אומרת כל איבר האחרון מתאפס. אז מה קיבלנו? 2 מינוס 2, 0. נתקדם. נגזרת רביעית. נגזרת רביעית. למה היא שווה? גוזרים מה שקיבלנו בשלב הקודם. קצת סיפור, אבל אין מה לעשות. מינוס נגזרת שלישית. פלוס. איבר הבא מכפילה. גוזרים מכפילה. אז יש לנו 8 כפול y לא גזור, פלוס 2 כפול 4x מינוס 1 כפול נגזרת של y. פלוס. עכשיו גוזרים איבר אחרון ושוב פעם יש לנו מכפילה. אז יש לנו 2, נגזרת של הסוגריים זה 4x פחות 1, לא גזור, ועוד 2 כפול 2x בריבוע פחות x פחות 1, נגזרת של y תג זה כמובן y תגי. ארוך, מסובך, אבל לפחות יש לנו כאן איברים עכשיו דומים. עכשיו בסוגריים פחות אחד במקום פחות איקס. תודה, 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 תודה. תבדקו, גם טוב. מינוס איקס, מינוס אחד. שווה. איברים דומים, נעשה כינוס. אז נקבל מינוס נגזרת שלישית, פלוס שמונה וואי, פלוס 4 כפול 4x פחות 1 y תג, פלוס 2, 2x בריבוע פחות x פחות 1 y תג. מציבים 0. ערך של הנגזרת רביעית ב-0 שווה למה? נגזרת שלישית באפס קיבלנו בשלב הבא, היא שווה לאפס. אוקיי, אז יש לנו 8 כפול y באפס, נתון שזה 1. נגזרת ראשונה שווה לאפס. מתבטל. אז יש לנו רק איבר האחרון שהוא 2 כפול x שווה לאפס מינוס 1 בסוגריים וכפול
נגזרת שנייה, מינוס 2. אז יש לנו 8 פלוס 4, 12. נו, עוד קצת. נגזרת חמישית. כמה נגזרות צריכים לעשות? שימו לב, כרגיל, כרגיל. בתרגילים במבחן רשום למצוא, נגיד, בטור, שלושה, ארבעה איברים שונים מאפס. יש לנו כבר כמה איברים? שניים. שלושה. ראשון? עוד אחד ועוד אחד. אז נו, בואו נעשה עד נגזרת שישית שיהיה לנו ארבעה איברים. עוד פעם, במבחן כרגיל כתוב כמה איברים שונים מאפס אתם אמורים לקבל. אז עוד גזירה אחת. יש לנו מינוס נגזרת רביעית. רביעית. אילנה, את יכולה לחזור עוד פעם על העניין של y tag 0 שווה 0? זה נתון. מה שאמרת מקודם? זה נתון. כן. שימו לב, כל זה, זה התרגיל. זה הנתון. כולל תנאי התחלה. בשאלה לפתור בעיית קושי, יש לנו תנאי התחלה, משוואה הדיפרנציאלית הזאת בעזרת טור חזקות. בסדר? אוקיי. אז פלוס. 8y tag פלוס. ויש לנו עוד שתי מכפילות. מכפילה ראשונה, 8y tag פלוס 4 כפול 4x פחות 1 y tagיים. ומכפילה אחרונה, פלוס 2 כפול 4x פחות 1 לוגזור, ופלוס 2, 2x בריבוע פחות x פחות 1 כפול גזור. יש לנו קצת איברים דומים, זה עם זה, זה עם זה. אז זאת אומרת סופי, נגזרת חמישית שווה ל. מינוס נגזרת רביעית, פלוס 16 y tag. למה יש לך פעמיים 8 y tag? אחד מפה. זה פלוס 16 אמור להיות, 8 פלוס 16, לא? למה? 8 פלוס 8. למה? ה-4x זה 4 כפול 4. איפס, תודה. נכון, אוקיי. אוקיי. אז יש כאן 16, אז 24. כאן יש לנו 6 כפול 4x פחות 1 y tagיים, ופלוס איבר האחרון 2, 2x בריבוע מינוס x מינוס 1 y שלישי. ומציבים 0. זה שווה ל. נגזרת רביעית קיבלנו 12, אז מינוס 12. נגזרת ראשונה שווה ל-0. נגזרת שנייה שווה למינוס 2. אז יש לנו 6 כפול מינוס 1 כפול מינוס 2. ונגזרת שלישית שווה לאפס. סך הכל 12 אפס. ושימו לב, בגדול אנחנו כבר רואים חוקיות. כל הנגזרות של סדר אי זוגי שוות לאפס. נו, עוד אחת אחרונה. נגזרת? אילנה? כן. למה 24? כאילו למה 8y ועוד 16y? 8y tag מפה, 16 מכאן גזור, זה 16 כפול לא גזור. אוקיי. בסדר? אוקיי. עוד גזירה אחרונה. גוזרים מה שקיבלנו. אז יש לנו ככה, מינוס נגזרת חמישית,
פלוס 24 y תגיים פלוס מכפילה 6 כפול 4 24 כפול y תגיים לא גזור פלוס 6 כפול 4 x פחות 1 גזור ועוד מכפילה 1 אז יש לנו פלוס 2 4x מינוס 1 y שלישית ופלוס 2 כפול 2x בריבוע מינוס x מינוס 1 וגוזרים מקבלים נגזרת רביעית גם פה יש לנו איברים דומים אז אנחנו נקבל סופי מינוס נגזרת חמישית פלוס 48 y תגיים פלוס 8 כפול 4x פחות 1 נגזרת שלישית ו2 2x בריבוע פחות 1 פחות x פחות 1 נגזרת רביעית ומצבים 0 נגזרת חמישית באפס, אפס. נגזרת שנייה מינוס שתיים. אז יש לנו 48 מינוס שתיים. נגזרת שלישית, אפס. ונגזרת רביעית, 12. אז יש לנו פלוס שתיים מינוס אחד כפול 12. כמה זה? מינוס 96. מינוס 24, מינוס 120. תודה. מספיק. אז מה אנחנו קיבלנו? אנחנו קיבלנו פתרון. אנחנו קיבלנו ש y של x שווה ערך הפונקציה ב-0. 1. נגזרת ראשונה שווה ל-0. איבר הזה מתאפס. נגזרת שנייה מינוס 2 חלקי 2 יצרת x בריבוע. נגזרת שלישית שווה ל-0. נגזרת רביעית. אז יש לנו פלוס 12 כמובן חלקי 4 יצרת x ברביעית. וחישבנו עוד נגזרת 1 חמישית שווה ל-0, אז יש לנו מינוס 120 חלקי 6 עצרת, x בשישית, פלוס, יש בתור עוד איברים, פשוט אנחנו לא חישבנו אותם. אז זה שווה ל-1 מינוס x בריבוע, פלוס חצי x ברביעית, מינוס 6 עצרת זה 24 כפול 6 זה שישית אלנה שישית. תודה חלקי 6 פלוס בלה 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 שימו לב ברוב המקרים הגענו לתשובה בצורת טור יותר מזה אנחנו לא יכולים לקבל. כאן דווקא יש לנו מקרה מיוחד שאנחנו כן יכולים להגיע מהטור לתשובה כללית. למה? כי כאן יש לנו חוקיות. איזה חוקיות יש לנו פה? אם אתם זוכרים טור ל-A שווה למה? הוא שווה ל-1 פלוס x פלוס x בריבוע חלקי 2 פלוס x בשלישית חלקי 6 פלוס דומה מאוד מאוד דומה אז אנחנו ה-x בשלישית חלקי 6 זה כאן זה x בשישית אנחנו יכולים לעשות כזה טריק אם אתם זוכרים מה אנחנו יכולים לעשות עם הטורים? זה E
בחזקת מינוס x בריבוע. אם להציף לפה במקום x מינוס x בשנייה, זה בדיוק מה שיוצא. זה שווה ל-1 מינוס x בריבוע פלוס x ברביעית חלקי 2 מינוס x בשישית חלקי 6 פלוס בלה בלה בלה. אחד לאחד מה שקיבלנו. אבל שוב, כאלה טריקים, נו, סיכוי לקבל אותם במשוואות בכללי, סיכוי הוא כמעט אפס. זאת התשובה. תשובה זה הטור שאנחנו קיבלנו. זאת תשובה למשוואה הדיפרנציאלית הזאת. בקירוב כמובן, אבל תשובה. שאלות משהו? כן. איך אנחנו יודעים להשתמש בשיטה הזאת, שאני רואה את התרגיל? איך אתם יודעים? אז בואו ניקח. איך אתם יודעים מה לעשות? נגיד, זה מבחן, אני מוחקת, הקלטה יהיה. כן. אוקיי, אז זה מבחן, נגיד, 10, 2, 16. בשאלה כתוב ככה, למצוא חמישה איברים ראשונים שונים מ-0 של טור חזקות של פתרון למשוואה y תגאי מינוס סינוס y שווה ל-x. כאשר y ב-0 שווה ל-pi חלקי 2, y תג ב-0 שווה ל-3. ככה כתוב בשאלה, למצוא חמישה איברים ראשונים שונים מ-0 של טור חזקות של פתרון של המשוואה. אז מפה אתם יודעים מה לעשות. זאת אומרת, אנחנו צריכים להשתמש לפתרון טור חזקות ולמצוא בתוך הטור חמישה איברים ראשונים שונים מ-0. בסדר גמור. אז קודם כל, אנחנו צריכים להחליט איזה טור להשתמש. לפי מה ההחלטה? לפי תנאי התחלה. תנאי התחלה ב-0. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאנחנו נשתמש בטור מקלורן. אנחנו צריכים למצוא פתרון בצורה כזאת. n שווה מ-0 לאינסוף. y any ב-0 חלקי n עצרת x בחזקת n. אוקיי, אז עכשיו אנחנו צריכים בטור הזה לחשב חמישה איברים הראשונים שונים מ-0. זאת אומרת, שני איברים ראשונים יש לנו כבר, y0 y-tag ב-0, אז אנחנו צריכים עוד 3. בסדר גמור. אז ממשוואה יש לנו אפשרות לומר ש-y תגאי שווה למה? x פלוס סינוס y. אוקיי, ערך של הנגזרת שנייה ב-0 מציבים. x שווה ל-0, y ב-0, pi חלקי 2. אז סינוס פאי חלקי 2. גם 0. לא, 1. סינוס פאי חלקי 2 הוא 1. קורה. גם לי קורה. עכשיו, מתקדמים. אנחנו צריכים עוד זוג איברים. גוזרים. מקבלים שנגזרת שלישית שווה למה? 1 פלוס. אנחנו גוזרים, אני רוצה להזכיר שכאן יש לנו פונקציה סתומה.
זאת פונקציה מורכבת. אז נגזרת של סינוס זה קוסינוס כפול נגזרת פנימית. ומצבים בנגזרת שלישית אפס. מה אנחנו נקבל? 1 פלוס y באפס זה יהיה קוסינוס פי חלקי 2 כפול 3. אני בכוונה רושמת הכל, שזה יהיה מובן אחר כך. עוד קוסינוס פי חלקי 2 הוא באמת שווה ל-0. זאת אומרת, סך הכל נגזרת שלישית שווה ל-1. עוד גזירה אחרונה, נגזרת רביעית שווה למה? 0. כאן מכפילה. נגזרת של קוסינוס מינוס סינוס y כפול נגזרת פנימית וכפול גורם השני לוגזור פלוס אילנה? קוסינוס לוגזור, כן. למה בוואי תגיים צוות אפס? איפה זה היה נתון? פה ופה. אנחנו מחפשים כל הנגזרות באפס. אנחנו בונים צור מקלורן. כן. בטעות פעמיים y tag. זה לא בטעות. עוד פעם. נגזרת של קוסינוס שווה לזה. אני שוב חוזרת. אנחנו גוזרים פונקציה סתומה. נגזרת של קוסינוס מינוס סינוס כפול נגזרת פנימית. ו-y השני מהמכפילה. אז זאת אומרת, יש לנו ככה, מינוס. אלנה? כן. אפשר להגדיל בבקשה תחתיו, קצת קשה לראות. בסדר, אצלי פשוט מסך גדול, כן, אני אגדיל. בריבוע, ופלוס קוסינוס y, y תגע. מה עושים? מציבים בנגזרת רביעית אפס, כי אנחנו צריכים מקדם של הטור מקלורן. אז יש לנו ככה. סינוס אפס. סטופ, זה y. אז יש לנו ככה. מינוס סינוס y באפס. y באפס פי חלקי 2. כפול נגזרת ראשונה בריבוע. פלוס קוסינוס פי חלקי 2 כפול נגזרת שנייה. נגזרת שנייה קיבלנו 1. קוסינוס פי חלקי 2 0, סינוס 1, אז יש לנו מינוס 9. זהו, יש לנו כבר 5 איברים ראשונים. אז יש לנו ככה, פתרון של המשוואה הזאת שווה ל, רק לא לשכוח לחלק בנצרת כל גזירה. y באפס, פי חלקי 2, פלוס נגזרת ראשונה כפול x, פלוס נגזרת שנייה חלקי 2 נצרת x בריבוע, פלוס נגזרת שלישית חלקי 3 נצרת x בשלישית, מינוס נגזרת רביעית חלקי 4 נצרת x ברביעית, וכמובן זה לא סוף, זה רק אנחנו חישבנו 5 איברים הראשונים, אבל יש לנו עוד המשך. כמובן לסדר את זה. פי חלקי 2 פלוס 3x פלוס x בריבוע חלקי 2 פלוס x בשלישית חלקי 6 מינוס 3 מצטמצם, אז יש לנו 3 שמיניות x בחזקת 4 פלוס בלם בלם בלם. זאת תשובה. שאלות.
הכל מובן, הכל ברור? אוקיי. נו, זה מבחינתנו, זה התשובה הסופית? כן, זאת התשובה הסופית. עוד פעם, אני חוזרת. שימו לב, בעזרת תורי חזקות, אנחנו לא מקבלים, נו, בתרגיל הקודם אני הראיתי איך אפשר כן להגיע לתשובה מדויקת, אבל עוד פעם, סיכוי לקבל כזה טריק הוא מאוד מאוד נמוך. ברוב המקרים אנחנו מקבלים מה שמקבלים. כמה איברים מהטור השנייה אחת אנחנו צריכים לקחת, נו, לפי דיוק שאנחנו צריכים לפתרון. כן. אם יהיה אופציה להמיר את זה למור מוכר, לתור מוכר, אז זה יידרש מאיתנו כאילו? נגיד אם... לא, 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 אתם לא חייבים. אוקיי, תודה. סתם הראיתי ליופי שתדעו שיש גם אופציה כזאת. אבל ברוב המקרים לא. אני קראתי את השאלה במבחן. אתם צריכים לחשב כמה איברים ראשונים. זהו. אוקיי. אז זאת שיטה ראשונה. להשתמש בטור טיילר או מקלורי. מה זאת אומרת שיטה שנייה? אני מוחקת? אז שיטה שנייה. בשיטה שנייה אנחנו פשוט מחפשים פתרון כתור חזקות כלשהו. זאת אומרת, אנחנו מחפשים פתרון בצורה הזאת. סיגמא n שווה מ-0 לאינסוף an x בחזקת n. זה לא טור מקלורי, זה פשוט טור חזקות כלשהו. מה זאת אומרת למצוא טור? למצוא טור, במילים אחרות, זה למצוא מקדמים ילנה, של הטור. כן. סליחה על ההפרעה, אפשר להגדיל את הכתב בבקשה? אוקיי, כן. אז עוד פעם, למצוא את הטור, זאת אומרת למצוא מקדמים של הטור. כל אינסוף מקדמים. נו, כמובן, למצוא מקדמים פיזית, אינסוף איברים אנחנו לא יכולים. במקרה כללי אנחנו מקבלים כלל נסיגה לחישוב AN. איך? איך אנחנו אמורים לעשות את זה? אז גם כן, בואו ניקח דוגמה. בואו ניקח משוואה להתחלה לא קשה, y tagain פלוס x כפול y tag פחות y שווה לאפס. אנחנו צריכים לפתור משוואה הזאת בעזרת טור חזקות. אז אם זה בעזרת טור חזקות כלשהו, אז אנחנו מחפשים פתרון בצורה של הטור חזקות. אוקיי, אם זה הפתרון, זה פתרון, אנחנו צריכים להציף אותו במשוואה. אם זה פתרון, הוא מקיים אותה. אז כדי להציף, מה אנחנו צריכים? נגזרות. בסדר, בואו נגזור. נגזרת ראשונה. למה היא שווה? סיגמה. n כפול an x בחזקת n פחות 1. למה אני בינתיים לא רשמתי איך משתנה n? בגלל שגוזרים אז נעלם משהו בעצם. בסדר גמור, תודה רבה. אז שימו לב, טור הוא נראה ככה. a0 פלוס a1x פלוס a2x בריבוע פלוס a3x
x בשלישית פלוס בלה בלה בלה. אם אנחנו גוזרים, a0 בגזירה נעלם, הוא מתאפס. זאת אומרת, סיגמה הזאת מתחילה כבר מאחד. למה חשוב לעשות את זה? כי שימו לב, אם אתם משאירים פה 0, אנחנו נקבל שיש כאן כאילו חזקה שלילית. זה לא טוב. אז טור מתחיל מ-0. גם כן אנחנו צריכים נגזרת שנייה. אז נגזור עוד פעם. y תגיים שווה למה? גם כן, איבר ראשון, כאשר n שווה 1, פה x בחזקת 0, זאת אומרת זה מספר, מספר בגזירה מתבטל. אז סכום מתחיל מ-2, n כפול n מינוס 1, a n, x בחזקת n מינוס 2. ושוב פעם, אם זה היה פתרון, הוא חייב לקיים משוואה המקורית. מציבים. y תגיים, n שווה מ-2 לאין סוף, n, n פחות 1, a n, x בחזקת n מינוס 2, פלוס x כפול סיגמה, מ-1 לאינסוף n, a n, n מינוס 1, מינוס סיגמה, n שווה מ-0 לאינסוף, a n, x בחזקת n, כל זה שווה ל-0. אוקיי. כדי לחשב מקדמים, אני רוצה להזכיר שמטרה שלנו עדיין למצוא מקדמים של התור, אנחנו קודם כל צריכים למצוא דרך לאחד כל הסיגמות. מה צריך לעשות בשביל זה? קודם כל לסדר. יש פה גורם מבחוץ. מה אנחנו עושים? מכניסים אותו פנימה. אז אנחנו נקבל סיגמה n שווה מ-2 לאינסוף n, n פחות 1, x n מינוס 2, פלוס n שווה מ-1 לאינסוף, n a n, x בחזקת n, ומינוס סיגמה, אוקיי. עכשיו יש לנו רק סיגמות. שלב ראשון. בשביל לאחד שלושתם, אנחנו רוצים לקבל כל ה-X'ים באותה חזקה. שיהיו לנו כל ה-X'ים עם אותו מעריך. מה יש לנו עכשיו? עכשיו יש לנו n פחות 2, n ו-n. בשתי סיגמות האחרונות יש לנו אותו מעריך, בסיגמה ראשונה מעריך הוא יוצא דופן. אנחנו רוצים שהוא גם כן יהיה n. בשביל זה אנחנו נעשה הצבה. n מינוס 2 שווה ל-m. אני רוצה... כן. את יכולה לחזור עוד פעם? מה עשית שהורדת את x? x אני מכניסה פנימה. זאת אומרת חזקה של x. סבבה. גודלת. ועוד פעם, שלב שני, לקבל אותו מעריך לכל ה-X'ים. אז כמובן, בגלל שאנחנו רוצים כמה שפחות עבודה, יש לנו בשתי סיגמות מעריך N, אז בסיגמה יוצא דופן, אני גם כן רוצה מעריך M. אז אני עושה החלפה. אני רוצה אינדקס שהוא יהיה שווה ל-m. אז מפה, מה אנחנו רואים? ש-n צריך להיות שווה ל-0.
M פלוס 2. מצבים. עושים הצבה בסיגמה ראשונה. הצבה הזאת. בסדר גמור. מה אנחנו נקבל? סיגמה. כאשר N שווה ל-2, M שווה כמה? 4. לא. 0. 0. N שווה 2, M שווה 0. אז יש לנו M פלוס 2, M פלוס 1, A, M פלוס 2, X בחזקת M. אוקיי, בכל השאר סיגמות שיהיה לנו אותו אינדקס, אני פשוט מחליפה שם של האינדקס מ-N ל-M, שיהיה לנו הכל באותו סגנון. M מ-1 לאינסוף, M... אבל זה לא נכון. למה? למה? N מינוס 2 שווה ל-M. אני רק שינה, מחליפה שם. אני משאירה אותה סיגמה. מה אני שיניתי? שם של האינדקס. אם אין שווה אין מינוס 2 שווה להם, לא אין שווה להם. סוף, רגע, אתם מבינים שזה סיגמות שונות? כן. מה שפה M אחר זה קשור לסיגמה הזאת. עכשיו אנחנו בסיגמה זאת. נכון, אבל את הגדרת ש-M הוא משהו מסוים. זה כאן, זה כאן. פה אני עשיתי N שווה ל-M. זה סיגמות שונות. למה מותר לך לעשות את זה? למה מותר? בואו נראה למה מותר. אז תראו, מה היה כתוב פה? פה היה כתוב סיגמה, n שווה מ-1 לאינסוף, n, a, n, x בחזקת n. מה זאת אומרת? מה כתוב כאן? כתוב a1x פלוס 2a2x בריבוע, פלוס 3a3x בשלישית, פלוס בלה בלה בלה. מה אני כתבתי עכשיו? אני כתבתי סיגמה M שווה מ-1 לאינסוף M A M X בחזקת M. אם לפתוח סיגמה, מה יוצא? M שווה 1. אז יש לנו A1 X איבר הבא בסכום M שווה 2 פלוס 2 A 2 X בריבוע M שווה 3, 3 A 3 X בשלישית, פלוס בלה בלה בלה. מה שונה בזה? זה אחד לאחד אותו סכום. זה לא באמת M אבל, M של ה... למה? למה? כי אמרת ש-M הוא N פחות 2, זה כמו שאני לוקחת... זה כאן, זה כאן, כאן. אתם רואים שזה סיגמות שונות. סיגמות שונות זה אינדקסים שונים. אני אמרתי את זה לסיגמה ראשונה. לסיגמות האלה לא נגעתי. אז באותה מידה אחת להגיד ש-n פחות 2 זה n ולהפוך את זה לאפס. זה אותו דבר כאילו להגיד. לא הבנתי. מעלים על שני איברים. לא. אני שיניתי רק שם של האינדקסים. לא פחות ולא יותר. כאן אני עשיתי הצבה. אבל שוב, הצבה הזאת שייכת במיוחד לסיגמה ראשונה. הצבה הזאת לא עשיתי בשתי סיגמות אחרונות. לא, בכלל לא. אני רק שיניתי שם. זאת אומרת, יש לי מינוס סיגמה M שווה מ-0 לאינסוף, A, M, X בחזקת M שווה ל-0. אם אני עכשיו, שימו לב, אם אני עכשיו כל הסיגמות, אם אני עשה פיתוח למשוואה בשחור ומשוואה בכחול, זה יוצא אחד לאחד אותו דבר. בואו נראה. שנייה. אני רוצה ממש להראות את זה, שלא שיניתי כלום. שום דבר אני לא שיניתי. אז בואו נראה. משוואה בשחור. אני פותחת, אני ממש פותחת כל הסיגמות. סיגמה ראשונה. סיגמה ראשונה מתחילה ממה? N שווה ל-2.
אז מה אני מקבלת? 2 כפול 1, A2, זהו. פלוס, N שווה ל-3, אז זה יהיה 3 כפול 2, A3, X, פלוס, בלה בלה בלה. פלוס, סיגמה הזאת, N מתחיל מ-1. כאשר N שווה 1, יש לי A1, X, פלוס, N שווה ל-2, A2, A2, X. 2, A2, X. פלוס, בלה בלה בלה. מינוס, עכשיו סיגמה האחרונה. N שווה ל-0. אז יש לי A0, N שווה 1. יש לי A1, X, מינוס A2, X בריבוע, מינוס בלה בלה בלה, כל זה שווה ל-0. זה מה שכתוב בשחור. בוא נעשה אותו דבר לכחול. סיגמה ראשונה, M רץ מ-0. אני מציבה 0. אני מקבלת 2 כפול 1 כפול A2, M ב-0. פלוס, M הבא, 1. אז יש לנו 3 כפול 2 כפול A3, X. פלוס, בלה בלה בלה. פלוס. עכשיו סיגמה הזאת. כתוב ש-M רץ מ-1. אז אני מציבה קודם כל 1. אני מקבלת A1X. איבר הבא כאשר M שווה ל-2. אז יש לי 2, A2, X בריבוע. פלוס, בלה בלה בלה. סיגמה אחרונה. בסיגמה כתוב ש-M רץ מ-0 לאינסוף. אז איבר ראשון בסיגמה הזאת, כאשר M שווה ל-0. A0. איבר הבא, M שווה 1. אז מינוס A1X. הבא, M שווה 2. מינוס A2X בריבוע, מינוס בלם בלם. עכשיו תשוו מה כתוב פה ומה כתוב כאן. אחד לאחד אותו דבר. אחד לאחד. אתם רואים שזה שווה? לא, אני לא רואה את זה. סבבה. זה וזה. שווה? זה וזה. שווה? זה וזה. שווה? זה וזה שווה? שווה? נו. הכל שווה. אז זה ערך X בריבוע שם מצד ימין למעלה. אז לכל סדרה אני מציב N חד לחוק. זה טעות שלי, לא של הסכום. זה טעות שלי. כן. ילנה. כן, כן. אני שיניתי רק שם של האינדקס. האינדקס זה אומר שאינדקס רץ מאיזשהו מספר עד אינסוף. מה זה משנה? זה יהיה M, N, I, J, L, K, מה שאתם רוצים. אני עשיתי הצבה רק בסיגמה ראשונה. M הזה הוא לא קשור לשאר הסיגמות. לשאר הסיגמות יש חוקיות שלהם. בסדר? אוקיי. ילנה? כן. יכולה בבקשה לחזור במהירות על השלבים של הפתרון, יחסית? כן, כן, כן. אנחנו, דבר ראשון, זה לא פתרון, זה לא דוגמה אחרונה בשיעור. זה דבר ראשון. דבר שני, כן, אנחנו נעשה, זה אלגוריתם. אלגוריתם קבוע שאתם צריכים, כאילו, לפתור תרגילים דרך אלגוריתמה הזה. ילנה, אני לא מדי, אבל למה עשית את כל זה אם בסוף קיבלת את אותו דבר ואת השאר לא שינית להם באמת את האינדקסים? כי עוד פעם, מטרה שלי לאחד את הכל.
אז כדי לאחד, אני צריכה לקבל הכל משותף, הכל באותו סגנון. אז בשביל זה, מה אנחנו עושים? שלב ראשון, שלב ראשון שאנחנו עושים בשביל לפתור משוואה, מציגים פתרון, כיתור חזקות. שלב שני, מציבים פתרון במשוואה. למה? כי הוא חייב לקיים אותה. זאת אומרת, אם אנחנו נציף אותו בחזרה למשוואה, אנחנו נגיע לפסוק אמת. שלב שלישי, כל הגורמים מבחוץ אנחנו מכניסים פנימה. עוד פעם, מטרה שלנו בסופו של דבר להגיע לסיגמה משותפת. אז קודם כל, כל הגורמים מבחוץ מכניסים פנימה. אחר כך מסתכלים למעריכים של ה-X'ים. אנחנו רוצים בכל הסיגמות אותו מעריך, כי אנחנו צריכים בסוף בפתרון X בחזקת N. אז אנחנו צריכים לסדר כל מעריכים כך שיהיה לנו אותו מעריך בכל סיגמה. אז עוד פעם, ברוב סיגמות מעריך היה N, אז בסיגמה שזה לא היה N, אנחנו עשינו החלפת אינדקס. עכשיו יש לנו בכל הסיגמות אותה חזקה. שלב הבא, התחלה. יש לנו כאן, כאן. ילנה? כאן. כן. אם כביכול הייתי מציבה את M שווה ל-N מינוס 2, גם בשתי הסיגמות מימין, והייתי כאילו פותחת את הטורים, אז בסוף זה היה מצמצם ומגיע לכחול כאילו? לזה את כן, מצמצת? כן. אבל את תקבלי פשוט כאן, מעריך M פלוס 2. לא, אז אני אומרת, אם אני אפתח את זה, כאילו... אם תפתחי את זה, כן, כמובן. עוד פעם. זה פשוט דרך קיצור, כאילו, במקום לכתוב. כמובן. אז אתם צריכים להבין, אנחנו עושים את זה, כל הטריקים, כל המשחקים האלה, אנחנו עושים כמעט בכל הקורסים במתמטיקה. מה אנחנו עושים? מה מותר לנו לעשות? מותר לשנות צורה של הביטוי. מותר. אני רשמתי כאן אותו ביטוי, אחד לאחד, אותה סיגמה, פשוט בצורה שונה. מה הייתה מטרה לשנות את הצורה? להגיע לחזקה בלי תוספת. אני רציתי חזקה באותה צורה כמו יש בכל שאר הסיגמות. קיבלתי את זה. עכשיו, מטרה הבאה, כי עוד פעם, מטרה סופית לאחד כל הסיגמות ביחד. עכשיו, כדי לרשום סיגמה משותפת, אני צריכה בשלושת הסיגמות אותה התחלה. אין לי אותה התחלה. כאן יש מ-0, פה מ-1, פה מ-0. התחלות שונות, אני לא יכולה לרשום סיגמה 1. מה לעשות? אנחנו עושים כזה דבר. איפה יש לנו סיגמה שמתחילה הכי מאוחר? זאתי. היא מתחילה הכי מאוחר מכל הסיגמות שיש פה. היא מתחילה מ-M שווה 1. ראשונה ושלישית מ-0. אז בואו נעשה כזה טריק. בסיגמה ראשונה וסיגמה שלישית, איבר שמיותר, איבר כאשר M שווה ל-0, מציעים החוצה מהסיגמה, בחוץ. אז אני רושמת ככה, איבר כאשר M שווה ל-0, הוא שווה 2 כפול 1, A2, X בחזקת 0. אם איבר עם אינדקס 0 אני כבר רשמתי,
הסיגמה שלי עכשיו מתחילה מאחד. כי את רוצה שכל הסיגמות יתחילו מאחד? כן. אני בחרתי סיגמה שמתחילה מאוחר ביותר, ואני רוצה לכל הסיגמות אותה התחלה. סיגמה הזאת... הרעיון הוא כאילו לאחד בין כל הסיגמות בסוף? כן, כן, זאת המטרה שלנו. אוקיי. סיגמה הזאת היא בסדר. היא מתחילה מאחד, אז אני מעתיקה אותה. מינוס. אבל אם שתי סיגמות היו לך מאפס, זה לא אפשרי לעשות הפוך, להפוך את זאת שהתחילה מאחד? לא. אין פה איבר אפס. מה אני יכולה לעשות איתו? נכון, כן. זאת אופציה הראשונה, היחידה שאפשר לעשות. אז עכשיו, סיגמה הזאת, גם כן, איבר עם אינדקס אפס, אני מציעה מהסכום. אני רושמת אותו בנפרד. אם אני רשמתי איבר אפס בנפרד, זאת אומרת סיגמה עכשיו התחיל מאחד. אוקיי, מה אנחנו קיבלנו? מה אנחנו קיבלנו? אין תנאי התחלה בתרגיל הזה. בתרגיל הזה אין תנאי התחלה. לא היה. לא היה, לא צריך. אז מה אנחנו קיבלנו? אנחנו קיבלנו כזה דבר. יש לנו שני איברים בודדים. 2A2 מינוס A0. ויש לנו עכשיו אותה סיגמה. יש לנו עכשיו שלוש סיגמות זהות. אז אנחנו יכולים לרשום הכל מתחת לסיגמה משותפת. ובסיגמות האלה יש לנו גורם משותף. אז אני רושמת את זה ככה. M פלוס 2, M פלוס 1, כפול AM פלוס 2. פלוס M כפול AM מינוס AM כל זה כפול X בחזקת M וזה חייב להיות שווה ל-0. עכשיו אנחנו סוף סוף קיבלנו מה שרצינו. יש לנו סיגמה 1. עכשיו אנחנו עושים השוואת מקדמים בצד שמאל וצד ימין. מה זאת אומרת שזה שווה לאפס? זאת אומרת שכל המקדמים של הטור שווים לאפס. אז אנחנו מקבלים כזה דבר. 2A2 מינוס A0 שווה למה? איבר חופשי בצד הזה שווה לאפס. עכשיו, כאן בתוך הסיגמה יש לנו מה? X בחזקה 1 עם מקדם כלשהו, פלוס X בחזקת 2 עם המקדם כלשהו. מה המקדמים של ה-X'ים כאן? אפס. כן, הכל אפס. זאת אומרת, כל המקדמים כאן שווים לאפס. אז יש לנו ככה, M פלוס 2 כפול M פלוס 1, A M פלוס 2, פלוס M מינוס 1 כפול A M שווה לאפס. אם אתם זוכרים, מה אני אמרתי מהתחלה? שאנחנו רוצים להגיע לכלל נסיגה. אוקיי, אז יש לנו כזה דבר.
אז יש לנו כזה דבר. A2 שווה ל A0 חלקי 2. ומזה אני רוצה לסדר את זה שיהיה לי כלל נסיגה. כלל נסיגה, מה זה? חישוב איבר הבא בעזרת איבר הקודם. אז יש לנו ככה. אז מפה, M פלוס 2. ילנה? M פלוס 1, שנייה 1. A, M פלוס 2 שווה למינוס. M מינוס 1, A, M. זאת אומרת, A, M פלוס 2 שווה ל... 1 מינוס M חלקי M פלוס 2 M פלוס 1 A M כלל נסיגה. כלל נסיגה זאת נוסחה שמאפשרת לחשב כל המקדמים של הטור חזקות. N שווה מ-0 לאינסוף A. בואו נעשה גם M שיהיה לנו הכל. זה E. כן. מה היה המינוס, אלנה? אני כפלתי. פתחתי סוגריים. שיהיה לנו פחות מינוסים, אני פתחתי סוגריים. אלנה, תוכלי להסביר את ההשוואה לאפס? כאילו, מאיפה זה נובע? מה... כאילו... הבנתי. עוד פעם, נו, אם לרשום יותר מסודר, אז זה לכל ה-M גדול או שווה מאחד. אז עוד פעם, שנייה, אני אמחוק, ואני רוצה גם להראות למה משהו קיבלנו, זה באמת פתרון. אז שימו לב. רגע, זה הפתרון מה שרשמת? כן, זה הפתרון. כן, זה הפתרון. תראו, מה אנחנו קיבלנו? אנחנו קיבלנו אופציה לחשב כל המקדמים של הטור הזה. אז מה יש לנו כאן? זאת נוסחה לחישוב כל האיברים כאשר M גדול או שווה מ-1. זאת אומרת, יש לנו ככה. כאשר M שווה ל-1, אנחנו נקבל ש-A3 שווה למה? בגדול שווה ל-0 כפול A1. כאשר M שווה ל-2, מה אנחנו מקבלים? ש-A4 שווה למינוס 1 חלקי 4 כפול 3 כפול A2. ה-A2 שווה ל-A0 חלקי 2. אז יש לנו מינוס 1 חלקי 24 A0. איפה נמצא A1? A1 מהתנאי התחלה אם יש. עכשיו, אם M שווה ל-3, אז מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים ש-A5 שווה למה? מינוס 2 חלקי 5 כפול 4 כפול A3, אבל A3 שווה ל-0. То есть, коли варим изугим, бы микреазе шавим ле эфис. Вы нагид, ну, отдыхат. М шаве арба. М шаве арба, а за нахну не кабельше. Эй шеш шаве ле ма. Минус шалош хилькей. Эй шеш кафуль. 5 כפול A4. A4 שווה לזה.
זאת אומרת, יש לנו. לא, שלוש. שלוש חלקי. טק, זה שלושים. שלושים כפול 24. תעזרו לי בבקשה. 240, אם אני לא טועה. 30 כפול 24 זה 720. 720, כן. אז זה ככה. A0. זאת אומרת, אם כל זה אנחנו מציבים בפתרון, y של x שווה ל... הוא שווה לככה. A0 פלוס A2, A0 חלקי A2, X בריבוע, פלוס... A1 אבל. הוא 0? לא גילי, גילי, תתה 3. אנחנו צודק, צודק, הוא קיים. זה A1X פלוס A2. זה A0 חלקי A2. x בריבוע, מינוס 1 חלקי 24 a0 x ברביעית, פלוס 1 חלקי 240 a0 x בשישית, פלוס בלה בלה בלה. a0, a1, מהתנאי התחלה של המשוואה דיפרנציאלית, אם קיים כזה דבר. אז קיבלנו ממש פתרון, קיבלנו טור. ילנה? כן. אני דקה מעלה אותך חזרה למעלה, בשורה השלישית שכתבת. למה השוות את זה לאפס? משוואה, משוואה. אנחנו, אם אתם זוכרים, אם אתם זוכרים, אנחנו פתרנו משוואה, וואי תגיים, מינוס, איפה אי? פלוס xy tag מינוס y שווה ל-0. זה ה-0 הזה. ו-0 הזה שיש בצד ימין, בשביל לעשות השוואת מקדמים, אני הצגתי בתור חזקות. כי אני צריכה לעשות השוואת מקדמים בצד שמאל, למקדמים בצד ימין. איבר חופשי שווה לאיבר חופשי, מקדמים שכל החזקות של x שווים למה? לאפסים. כל המקדמים של ה-x'ים שווים לפי מצב באגף ימין, שווים לאפס. פשוט השוואת מקדמים. אוקיי, תודה. ועכשיו הפתרון הסופי, הפתרון מהו? כאילו מה, YX זה הפתרון? פתרון הסופי, תראו, בגדול מה שאני עשיתי אחרי זה, פתרון זה זה. זה הפתרון, זאת התשובה הסופית. זאת תשובה סופית. יש לנו טור ויש לנו נוסחה בשביל לחשב כל ה... מקדמים של הטור הזה. מה שאני הראיתי קודם זה כאילו רציתי להראות איך להשתמש בזה, איך זה באמת עובד. אפשר גם שאלה? כן. בשורה הכי עליונה משמאל, לא עכשיו מה שרשמתי עם וואי תגיים, רשום שם 2A2 ומינוס A0. כן. עכשיו, אלה איברים שהוצאנו בגלל שרצינו לעשות טור רק של M שווה 1, נכון? כן, M שווה 1 בעלה. כן. אז לא הבנתי איך, כנראה פספסתי את זה או משהו כזה, אז מה, מאיך הגענו ל-A2 ו-A0 ואין פה A1? כאילו איך זה קרה? כי לא היה לנו A1. כי זה מה שיצא, כאשר הצבנו M שווה ל-0, זה מה שקיבלנו.
M שווה ל-0, זאת אומרת שיש לנו X בחזקת 0. אוקיי, הבנתי. תודה. זה מה שקיבלנו. אילנה, איך הגעת לפתרון הזה מהנוסחות? מאיזה פתרון? מה שהקפתי בשחור? כן, אבל מה הנוסחות שהקפת בשחור? לפתרון מצד ימין, ל-YX שווה לסיגמה. אז אנחנו, אם אתם זוכרים, אני מחקתי התחלה של התרגיל, אנחנו, מההתחלה, אנחנו החלטנו שאנחנו מחפשים פתרון של המשוואה בצורה של הטור חזקות. זה הפתרון, טור חזקות כלשהו. אז עוד פעם, אנחנו מחפשים פתרון של המשוואה בצורה טור חזקות. למצוא טור חזקות זה אומר למצוא מקדמים של ה-X'ים. מצאנו אותם. מצאנו נוסחה לחישוב כל המקדמים של הטור. אז יש לנו טור ויש לנו שיטה איך לחשב כל המקדמים של הטור הזה. יש שיטה איך להגיע לזה. כן. לאיפה נעלם X בחזקת M? מהשורה הראשונה לשנייה? השוואת מקדמים. אני השוויתי לא X'ים, מקדמים. מקדם למקדם. סוג של כינוס איברים דומים. צד אחד שווה לצד שני. כן, אבל זה X בחזקת M. אבל זה כל האפסים. לכל, בסופו של דבר אנחנו נגיע ל-AM, X בחזקת M. כל המקדמים שווים לאפס. ילנה? כן. אז בעצם הפונקציה שלך תמיד היא ה-YX הזה, ובעצם מה שאת תצטרכי למצוא זה את התנאים? כן. כאילו, זה מה שכאילו נתון, ככה אנחנו מחפשים. וזה מה שאנחנו אמורים לקבל. מעולה, תודה. ילנה? מכירת השיטה הזאת? פתרון של הטור בעזרת טורי חזקות. טור כלשהו, לא טור מקלורן. טור כלשהו. כן. את רצית לשאול משהו? מאיפה הגיע האיבר השלישי במה שפיתחת לנו? Y של X שווה ל-A0 ועוד A1X? ה-A0 חלקי 2. מפה. אני הצבתי M שווה 1. לא, לא, לא זה. בימין. הרי שם זה מתחיל לך מ-0. מה זה A0 חלקי 2? מפה. איבר החופשי. איבר החופשי הוא גם כן שווה ל-0, מבודדים מ-2. אבל זה בכלל ש-M שווה... 2, אוקיי. סבבה. ילנה. כן. עכשיו, זה יכול להיות שכאילו יתנו לנו שווה ל-1, כאילו... כן. אני... אם שווה ל-1, אז יהיה לנו שווה ל-1. אם, סתם לדוגמה, שנייה, אם נגיד, יהיה לנו, רגע, אם נגיד, סתם לדוגמה, אם נגיד, תהיה לנו משוואה לא הומוגנית. נניח, זה יהיה שווה E בחזקת X. כדי לעשות השוואת מקדמים, זאת כאן לא אפס. נניח, פה יהיה E בחזקת X. אז מה אנחנו עושים? כדי לעשות השוואת מקדמים, אנחנו צריכים בצד ימין גם כן טור. אז טור ל-E בחזקת X זה הטור N שווה M. שווה מ-0 לאינסוף, זה יהיה X בחזקת M חלקי M. אם אני לא טועה, זה ככה. שנייה.
אנחנו צריכים לזכור את זה כאילו? שנייה. כן, זה ככה. זה רק... שנייה. רגע. טור לאי. זה הנצרת. שנייה. אני אתקן. זה ככה. מאחד ופה אם הצרת. זאת אומרת, זה שווה למה? זה שווה לאחד פלוס. לא רצה לפתוח, שיהיה לנו... טוב, בואו נעשה יותר רגיוני. אם שווה... אחד פלוס איקס פלוס איקס בריבוע חלקי שתיים פלוס בשלישית חלקי שלוש עצרת פלוס בלה בלה בלה. אז עכשיו מה אנחנו צריכים? עדיין אנחנו צריכים לעשות השוואת מקדמים. מה זאת אומרת? איבר חופשי שווה לאיבר חופשי. אז יש לנו ככה. שווה לאחד. עכשיו, מקדם הזה חייב להיות שווה למקדם בצד ימין. אז זאת אומרת, יש לנו ככה. так, שנייה. רגע. למה שווה לאחד? כן, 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 כן. אז זה ככה. זאת אומרת, זה עדיין שווה לאפס. אין לנו איבר חופשי. אז עכשיו, זאת אומרת, כאן זה צריך להיות שווה ל-1 חלקי M עצרת. אז אנחנו מקבלים פלוס 1 חלקי M עצרת, אז נוסחה תהיה ככה. אז אנחנו נקבל כאן הצגה הזאת. אנחנו צריכים כל זה לחלק בזה. אז יהיה לנו 1 חלקי M פלוס 2, M פלוס 1, M עצרת, פלוס 1 מינוס M, חלקי M פלוס 2, M פלוס 1, AM. זה ל-M גדול או שווה מ-1. אם משוואה לא הומוגנית ובצד ימין יש לנו פונקציה, אז אנחנו גם כן צריכים לפתח אותה לטור ולעשות ממש השוואת מקדמים. מקדם בצד שמאל שווה למקדם בצד ימין. וגם כן מגיעים לכלל השיגה. בסדר? מתי הפסקה? עכשיו. יש לי שאלה. כן. לאן נעלם לך x בחזקת m? אני עשה השוואה מקדמים. סבבה. בלי x'ים. רק מקדמים שלהם. בסדר? אוקיי, אז בואו נעשה הפסקה. כמה אתם עושים כרגיל? חצי שם? כן. כן, אוקיי. אז ניפגש ב-11. אלנה? כן. אני יכול קודם כל להציב M שווה 1 ואז להשוות את המקדמים? במקום לעשות את הצורה הכללית הזאת? לא. אנחנו צריכים להגיע לכלל נסיגה, בכללי. אבל אם אני אציב קודם את M שווה 1, לא יצא לי אותם תשובות? לא, אתה מקבל פה 1, אבל זה לא באמת לכל ה-M. לא, להציב M שווה 1, לקבל תשובה, M שווה 2, לקבל תשובה. תלוי מה כתוב בשאלה.
לפעמים בשאלה, אם רשום בתשובה, למצוא נגיד חמישה, כמו בשאלה קודמת, למצוא חמישה איברים ראשונים, כן, אתה יכול. אם כתוב למצוא כלל נסיגה, לא. אתה צריך להגיע לצורה כללית. סבבה. חזרתם? כן. יופי. אז בואו ניקח עוד דוגמה. זה מהמבחן 13. 20. שאלה היא כזאת, למצוא נוסחת נסיגה ולרשום חמישה איברים ראשונים שונים מ-0 בפיתוח לטור חזקות, פתרון של משוואה דיפרנציאלית 1 פחות x y tag פלוס x y tag מינוס y שווה ל-0. כאשר תנאי התחלה y ב-0 שווה ל-1, y tag ב-0 שווה ל-1 גם. אז כאן, עוד פעם, אנחנו צריכים למצוא גם כלל נסיגה וגם לחשב חמישה איברים הראשונים כאשר אנחנו פותרים משוואה הזאת בעזרת טור חזקות. אוקיי, אז עוד פעם, במקרה הזה אנחנו מחפשים פתרון של המשוואה בצורה של טור חזקות. ילנה? כן. הטור חזקות הוא נתון לנו? נו, כן, זה ידוע, הוא לא נתון, הוא לא רשום בתרגיל. זה מה שאתם אמורים לדעת, שאם זה טור חזקות, אז זה נראה כך. אוקיי. אז... ואמרו בשאלה אבל טור חזקות? כן, כן, אני אקרא שאלה שוב. איפה שאלה? למצוא נוסחת נסיגה ולרשום חמישה איברים ראשונים שונים מ-0 בפיתוח לטור חזקות של פתרון למשוואה דיפרנציאלית הבא. מובן? זה כן כתוב בשאלה. אוקיי, אז בשביל, עוד פעם, אנחנו מחפשים פתרון של המשוואה בצורה הזאת. במילים אחרות, מטרה סופית למצוא כללים בשביל לחשב מקדמים של הטור. אוקיי, דבר יחיד שיש לנו להשתמש בו, משוואה דיפרנציאלית. אם זה פתרון, אז מחזירים אותו למשוואה. אז יש לנו 1 מינוס x כפול נגזרת שנייה. נגזרת שנייה, אם אתם זוכרים, זה סכום n מ-2 לאינסוף, n כפול n מינוס 1, a n, x בחזקת n מינוס 2. ועוד, x כפול נגזרת שנייה, ראשונה, שזאת סיגמה, מ-1 לאינסוף, n, a n, x בחזקת n פחות 1, מינוס y, שווה ל-0. אוקיי? מה אנחנו עושים עכשיו? דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות, כל המקדמים מבחוץ להכניס פנימה. כאן כמובן אנחנו חייבים לפתוח סוגריים. 1 כפול סיגמה הזאת. נשארת אותה סיגמה.
מינוס x כפול סיגמה הזאת. אז זה יהיה מינוס סיגמה n שווה מ-2 לאינסוף, n, n מינוס 1, a, n, x באיזה חזקה. זאת אומרת, x הזה, הוא נכנס, n מינוס 1. עכשיו, איבר הבא, גם כן, x מכניסים פנימה. אז יש לנו פלוס סיגמה מ-1 לאינסוף, n, a, n, x בחזקת n. ומינוס, אם סיגמה האחרונה לא צריך לעשות שום דבר, מה התיקים? שלב הבא. שלב הבא, מעריכים. אתה לא יכול רגע להסביר איפה הלך ה-1 מינוס x, איך הכנסת אותו? מכניסים פנימה. כמו שאפשר להציג גורם משותף מחוץ לסכום, אפשר גם להכניס אותו פנימה. זאת אומרת, כל x בתוך הסכום, אנחנו כופלים ב-x נוסף. אז חזקה קטנת ב-1. זאת אומרת, x כפול x בחזקת n פחות 1, ייתן לנו x בחזקת n מינוס 1. קוקי חזקות. בסדר? בגלל זה כאילו נוסף פה הסיגמה נוסף? נו, כן, סיג x כפול זה. אז זה מה שיצא. מילנה, אבל יש 1 מינוס x בחוץ. מה הכוונה שאת כופלת ב-x? אני פותחת סוגריים. 1 כפול סיגמה, קיבלתי את זה. מינוס x כפול סיגמה, קיבלתי את זה. מצוין. פשוט פתחתי סוגריים. עכשיו, שלב הבא, אם אתם זוכרים, מעריכים. יש לנו כאן מעריכים שונים. אנחנו רוצים שוויון ביניהם. יש לנו פעמיים n, אז כדי שיהיה לנו כמה שפחות החלפות, בסיגמה ראשונה וסיגמה שנייה, אנחנו צריכים לעשות החלפת אינדקסים. עוד פעם, אנחנו מחליפים אינדקס בכל סיגמה בנפרד. זאת אומרת, אינדקס בסיגמה 1 זה לא אותו אינדקס כמו בסיגמה אחרת. אז כאן, אני רוצה ש-n מינוס 2 יהפוך ל-m. או שבמילים אחרות, n שווה m פלוס 2. מה אנחנו מקבלים? סיגמה מאיפה? אם n שווה 2, אז m במקרה הזה? 0. עד אינסוף, ומציבים במקום כל n, m ועוד 2. אז נקבל m פלוס 2 כפול m מין פלוס 1, a m פלוס 2, x בחזקת m. סיגמה הבא, גם פה אני רוצה שמעריך במקום n פחות 1 יהיה פשוט m. עוד פעם, m הזה ו-m פה זה לא אותו דבר, יש לנו שתי סיגמות נפרדות. אז n שווה ל-m פלוס 1 מינוס סיגמה. כאשר n שווה ל-2, m שלנו 2 פחות 1, 1. ומציבים, נקבל m פלוס 1 כפול m. אילנה, כשאת אומרת ש-m לא שווה ל-m בשתי המקרים, אבל זה עדיין אותו פרמטר, אז למה את מתכוונת? הוא לא אותו פרמטר, הוא לא אותו. לכאן, כאן, אומרים שאינדקס רק מ-0 עד אינסוף, כאן אינדקס, לאינדקס יש חוקיות אחרת. הוא חייב לרוץ מ-1 לאינסוף. אפילו שזה רשום אותו עוד, סיגמות שונות, חוקיות אחרת. הבנתי, אז רק אינדקס. כן, רק שם של האינדקס, לא יותר מזה.
ו-X בחזקת M. סיגמות האלה לא נוגעים, רק מחליפים אינדקסים שיהיה לנו אותו עוד בכל הסיגמות. יפה. עכשיו יש לנו בכל הסיגמות אותו X. שלב הבא, התחלות. יש לנו התחלות שונות. כדי לקבל סיגמה משותפת, אנחנו צריכים התחלה מאותו מקום. אז יש לנו שתי סיגמות שמתחילות הכי מאוחר, מאחד. אז זאת אומרת, בשתי סיגמות בקצוות, ראשונה ואחרונה, איבר עם אינדקס 0, אנחנו מציעים החוצה, מחוץ לסיגמה. אז כאן, כאשר M שווה ל-0, איבר שווה 2, A2. זהו, M שווה ל-0, רשמנו בנפרד. אז פלוס, סיגמה, עכשיו, E מ-1 לאינסוף, M פלוס 2, M פלוס 1, A, M פלוס 2, X, M. זה בסדר? ילנה, אפשר שאלה אולי? תמיד אפשר. אם היה לנו, נגיד, ה-M הכי גדול היה M שווה ל-2, אז... מתחילים, כן. מכל הסיגמות מובילים, כן, כן, כן. תמיד מתחיל, ויש כאלה מקרים, אם נגיד יהיה פה איפשהו X בריבוע, זה מה שיקרה. אז מתחילים משתיים, אין ברירה. ילנה, את יכולה לחזור עוד פעם מה את עושה? לא הבנתי. אני רוצה להגיע לכל הסיגמות בהתחלה משותפת. ואני לקחת התחלה גדולה ביותר. איפה שיש יותר קטן, איברים מיותרים, אני מציעה החוצה. מובן? כן. אוקיי. אז סיגמה הבא גם בסדר, מ-1. כאן. יש לנו איבר 0. אז כאשר M שווה ל-0, יש לנו מינוס A0. וכל השאר איברים נשארים בתוך הסיגמה. אוקיי, אז מה יש לנו עכשיו? יש לנו שני איברים הבודדים. 2, A2, מינוס A0. פלוס, סיגמות עכשיו, זהות, אחד לאחד, אותו דבר. אז אנחנו יכולים לרשום סיגמה משותפת, ש-E תהיה מ-1 לאינסוף, ובכל סיגמה יש גורם משותף. מציעים אותו החוצה. אז בסוגריים נשאר. M פלוס 2 כפול. M פלוס 1, A, M פלוס 2, מינוס, M ועוד 1, כפול M, כפול A, M ועוד 1, פלוס, M, AM, מינוס, AM, כל זה כפול X בחזקת M שווה ל-0. סידרנו. עכשיו אנחנו מוכנים לעשות השוואת מקדמים. איבר חופשי. רק רגע, אני צריכה מקום. אני אמחוק התחלה, בסדר?
אילנה? עד הכחול, לא, לא, לא. סורי. בשורה של הכחול שם שיש לך טורים מ-0 עד אינסוף ומ-1 עד אינסוף, אז לא הבנתי איך את הופכת את זה לזה שכולם יהיו מ-1 עד אינסוף. עוד פעם, שנייה. רגע, החזרתי, נכון? עכשיו, תראו. אני אעשה פשוט כזה דבר. נגיד, יש לי סיגמה הזאת. בסדר? מה כתוב פה? פה כתוב כזה דבר. M שווה 0. יש לי 2, A2, X בחזקת 0. פלוס, M שווה ל-1. אז יש לי 3 כפול 2, A3, X. פלוס, M שווה 2. אז יש 4 כפול 3, A4, X בשנייה, פלוס בלה בלה בלה. כאשר זה רשום בסיגמה 1, כאילו יש לנו סוגריים. מה אני עושה? אני מוחקת סוגריים פה, ושמה אותם כאן. זה כאשר M שווה ל-0, וכל השאר זה הסיגמה כאשר M 1, 2, 3 ומעלה. זה מה שאני עושה. איבר הזה אני משאירה בחוץ. כל השאר בתוך הסוגריים. בסדר? כי אני רוצה לקבל בסוגריים התחלה, שתהיה לי התחלה יחידה לכל הסיגמות שיש. עכשיו אנחנו נמשיך. שוב פעם, עושים השוואת מקדמים. איבר חופשי בצד שמאל, שהוא 2, A2 מינוס A0, שווה ל-0. אוקיי. עכשיו משווים מקדמים של החזקות של X. בגלל שיש פה 0, כל המקדמים שווים ל-0. אז בואו נרשום את זה. M פלוס 2, M פלוס 1, כפול AM פלוס 2, פחות M פלוס 1, כפול M, כפול AM פלוס 1, פלוס, כאן יש גורם משותף, אז יש M מינוס 1 כפול AM, וכל זה שווה ל-0. נשאר רק לסדר את זה בצורה של כלל נסיגה. זאת אומרת, איך לחשב איברים הבאים לפי הקודמים. אז יש לנו ככה, A2 שווה A0 חלקי A2. ופה AM פלוס 2 שווה ל-M פלוס 1 כפול M כפול AM פלוס 1 פחות M מינוס 1 AM חלקי M פלוס 2 M פלוס 1. זה מה שאנחנו קיבלנו. עכשיו. ילנה. כן. את מעבירה אגפים כדי ש-A, M פלוס 2 יהיה בחוץ, כאילו יהיה... כן, שוב, אני לא, מנס... לא. אני מבדדת איבר הכי הבא. הכי גדול. אוקיי. זאת אומרת, הכי גדול, לפי הקודמים לא. אילנה, המטרה בכלל נסיגה זה תמיד בסוף לבודד את האיבר הכי גדול? כן, זה הגדרה של הכלל נסיגה. אוקיי. זאת אומרת, יש לנו בגדול, זאת סדרה, סוג של. יש לנו שתי אפשרויות. או לרשום נוסחה כללית. מה זו נוסחה כללית?
נוסחה לחשב איבר של הסדרה לפי המיקום שלו. או שיש לנו כלל נסיגה. זאת אופציה לחשב איבר של הסדרה על ידי איברים קודמים לו. אז זה מה שאנחנו סידר. עכשיו, שימו לב. כאן בתרגיל. יש תנאי התחלה. מה זה אומר? אחר כך אני אמצוא את A0 ואת A1. כמובן. כמובן. יש אני לא יודעת. כמובן. ילנה. כן. את לא צריכה להוסיף שכאשר M גדול שווה ל-1? תודה. כן. זה כאשר M גדול או שווה מ-1. צודק ב-100%. עכשיו, מההתחלה. גדול או שווה מ-1 בגלל הסיגמה שהייתה לך? נו כן, כן, כי סיגמה כן. הייתה אחד ומעלה. נכון. תנאי ראשון, כתוב ש-Y ב-0 שווה 1. מה זה Y? זה Y. Y, Y של X שווה לסיגמה מ-0 לאינסוף, AN, X בחזקת N. זאת אומרת, זה A0 פלוס. A1X פלוס A2X בריבוע פלוס בלה בלה בלה. ואנחנו צריכים להציף לפה תנאי התחלה. Y ב-0 שווה למה? A0. ולפי מה שנתון, A0 שווה ל-1. יש לנו תנאי התחלה לנגזרת. יש לנו גם תנאי התחלה לנגזרת. אז מה יש לנו? כתוב ש-Y tag ב-0 גם שווה 1. מה זה Y tag? גוזרים את זה. אז יש לנו A1 פלוס 2A2X פלוס 3A3X בשנייה, פלוס בלה בלה בלה. מציבים תנאי התחלה בנגזרת. Y tag ב-0 שווה למה? A1. כי X שווה ל-0. וזה שווה ל-1. אוקיי. אז מה אנחנו קיבלנו? אנחנו קיבלנו שנתון לנו בתרגיל ש-A0 שווה 1, ו-A1 שווה ל-1. מה זאת אומרת? זאת אומרת ש-A2 לפי נוסחה הזאת שווה ל-0.5. עכשיו נתחיל מפה. M שווה 1. אם M שווה 1, אז A3 לפי כלל נסיגה שקיבלנו שווה למה? מציבים לפה M שווה 1. אז מקבלים 2A2 פחות 0 חלקי 3 כפול 2. A2 גילינו כבר, הוא חצי. אז זאת אומרת זה שווה ל-6. ניקח M שווה 2. אז A4 שווה. מציבים בכל הכלל נסיגה, M שווה 2. אז יהיה 3 כפול 2 כפול A3 פחות 1 כפול A2 חלקי 4 כפול 3. אוקיי, A3 שווה 6. אז זה 1. מינוס A2. 1 פחות חצי זה חצי, אז יש לנו 1 חלקי 24. 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי, אז y של x שווה ל-a0 פלוס a1x פלוס a2x בריבוע
3 x בשלישית פלוס x ברביעית חלקי 24 פלוס בלם בלם בלם. זה גם a ב-x כמו התרגיל הראשון. כן, זה 24 זה 4 יצרת, כן, זה a ב-x. כן, שאלות. פה התשובה הסופית שלנו זה החמש איברים, זה מה שביקשו? יש פה שתי תשובות, שימו לב, בשאלה היו כאילו שתי שאלות. למצוא כלל נסיגה, זה כלל נסיגה. то есть תשובה היא ככה, תשובה סופית, זה הפתרון. זה הכלל נסיגה שהיה מבוקש בתרגיל. וזה החמישה האיברים ראשונים של הטור שונים מאפס. כל זה תשובות. בסדר? תוכלי להסביר על, עוד פעם בבקשה על החלק השני של התשובה, אחת לנסיגה שפיתחת את החמש איברים? אז עוד פעם, כדי ממש לחשב איברים ראשונים, אנחנו בגדול השתמשנו בשני דברים. דבר ראשון, תנאי התחלה. תנאי התחלה מאפשר לנו תמיד למצוא A0 ו-A1. זה אנחנו גילינו לפי תנאי התחלה. אחר כך עברנו לכלל נסיגה. נוסחה ראשונה בכלל נסיגה אומרת ש-A2 חצי A0. A0 כבר קיבלנו, זאת אומרת קיבלנו A2. יפה. עכשיו לכל ה-M שגדול או שווה מ-1. אז נתחיל. M שווה 1. מציבים לכל הנוסחה הזאת M שווה ל-1. מקבלים את זה. פה מופיע A2. אבל A2 ידוע כבר. מציבים. קיבלנו A3. נתקדם. M הבא הוא 2. אז לוקחים M שווה ל-2 ומציבים אותו בכל הנוסחה הזאת. מקבלים A4, אבל בתוך A4 מופיעים A3 ו-A2. כבר חישבנו אותם. מציבים. מקבלים A4. מה קיבלנו? то есть מה כתוב כאן בסיגמה? כתוב A0 פלוס A1X פלוס A2X בריבוע פלוס A3X בשלישית פלוס בלה בלה בלה. ובתוך ה-Y עכשיו אנחנו מציבים כל המקדמים שאנחנו מצאנו, אנחנו ממש קיבלנו תוצאות מספריות. אז מציבים A0, A1, A2, כמה שצריך. קיבלנו תשובה. הבנתי, תודה רבה. то есть שימו לב, שימו לב, то есть בגדול, אנחנו היום למדנו שתי שיטות. או אנחנו משתמשים בטור מקלורן, בטור מקלורן מקדם, יש לו צורה מיוחדת, שם מקדם שווה לנגזרת מסדר n חלקי n עצרת. то есть בטורי מקלורן מקדם הוא נראה ככה. בטור חזקות כלשהו מקדם הוא פשוט an. אנחנו לא יודעים מהו נגזרת, לא נגזרת. מהתחלה אנחנו לא יודעים למה הוא שווה. אנחנו אחר כך כאשר עושים כל העבודה הזאת, אנחנו מגיעים לכלל נסיגה שמאפשר לחשב מקדמים האלה. то есть זה גם מקדם. אז עוד פעם, זה מקדם לטור מקלורן, זה מקדם
לטור חזקות כלשהו. בסדר? יש עוד שיטות בעזרת טורים? לא. בגדול יש. בגדול יש. אבל בקורס שלנו לא. זה הכל מה שאתם אמורים לדעת. ילנה. כן. אז המבנה של טור חזקות תמיד יהיה מה שסימנת בריבוע כחול למעלה מימין, נכון? כן. זה... וטור מקלורן, או טיילר. וטור מקלורן זה הטור הראשון הראשון שכתבת בשיעור. כן, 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 נכון. אני מוחקת. אז זה מבחן 3, 3:20. יש פה שאלה כזאת. למצוא 5 איברים ראשונים, שונים מ-0, בפיתוח לטור חזקות, פתרון משוואה דיפרנציאלית הבא. y תגיין מינוס 2x פחות 1 y שווה ל-x בריבוע. ותנאי התחל... באיזה שיטה להשתמש? טור חזקות, כתוב. פה רשום טור חזקות? כן, כן. כן. ותנאי התחלה. y ב-1 שווה ל-0, y תג ב-1 שווה ל-1. אוקיי, מה אתם רואים קודם כל? תנאי התחלה, ב-1. מה זאת אומרת? שאנחנו מחפשים פתרון ככה. אנחנו צריכים טור חזקות בצורה הזאת. למה? הנקודה התחלתית 0. A1. פה נקודה התחלתית 1. אילנה, זה נתנו לנו את הטור הזה, או שאנחנו יודעים אותו? אתם, עוד פעם, זה טור בכללי. זה טור חזקות בכללי. אתם כן יודעים אותו. זה טיילור, מה זה? להפוך אותו למקלורן פשוט. קודם כל, זה לא טיילור, זה טור כלשהו, אבל היגיון אותו היגיון. אנחנו צריכים, זה טור באחד. אנחנו צריכים להפוך הכל, כמו שאנחנו עשינו בטורים, אנחנו צריכים להפוך הכל לאפס. זאת אומרת, יש לנו נקודת פיתוח 1, אנחנו רוצים נקודת פיתוח באפס. ילנה, פשוט איך ידעת להפוך את x ל-x מינוס 1? נתון, נקודה התחלתית. אני מסתכלת איפה יש לי תנאי התחלה. לא, בטור חזקות אני מדברת. מימין. תמיד, תמיד, אם אתם זוכרים, תמיד יש לנו טור x מינוס x 0 בחזקת n. וx 0 זאת נקודת פיתוח. אז את יכולה רגע לרשום את הצורה הכללית של טור חזקות, הכללית, לא הספציפית. כן, צורה כללית. ככה. אז בגלל זה בטור הקודמי, בגלל שהיה y של 0, לא לקחנו טור כזה? נכון מאוד. כי היה 0 כאן, אז נשאר לנו רק x בחזקת n. אם נקודת פיתוח לא 0, אנחנו צריכים קודם כל לעשות הזזה. הזזה הזאת. מחליפים נקודת פיתוח מ-1, עכשיו יש לנו. נקודת פיתוח t שווה ל-0. ואנחנו צריכים כמובן להציב גם במשוואה המקורית, במקום x, t ועוד 1.
שאלה. איך הצבא הזאת משפיעה לנגזרות? לא משפיעה, כי נגזרת פנימית שווה לאחד. זאת אומרת, אנחנו נקבל כזה דבר. Y, דודיים, מינוס 2 כפול T ועוד 1, פחות 1, כפול Y. עכשיו כוונה ש-Y פונקציה של T, שווה ל-T ועוד 1 בריבוע. אז יש לנו ככה, יש לנו y dot time מינוס 2t פלוס 1 y שווה ל-t ועוד 1 בריבוע. אז יש לנו ככה, y ב-0 שווה ל-0, y tag ב-0 שווה ל-1, וטור פתרון של המשוואה הזאת זה יהיה y של t שווה לסיגמה n שווה מ-0 לאינסוף a n t בחזקת n. תוכלי עוד פעם לחזור למה y של 0 שווה 0 וy tag של 0 שווה 1? כי זה x, 1 זה x, ה-t שווה x פחות 1. זאת אומרת, כאשר x שווה 1, t שווה ל-0. ולמה זה לא y dot? כי זאת נגזרת לפי t. לא, שמת y dot time, אבל למה השארת y tag ולא y dot? כי זה ה-y. זה לא tag, זה y. לא, בנתונים. הבנתי, הבנתי, תודה. כן, כן. נו, באמת. לא רוצה למחוק. כן, מסכימה. בסדר? אוקיי. כאילו מותר לך לעשות את הפיתוח של הטור הזה רק אם ה-x 0 הוא 0? בגלל זה שינית הכל? לא בגלל, לא. פשוט ככה יותר נוח. אה, ואפשר בלי לשנות? כמובן אפשר. כמובן, אפשר גם לא לשנות, פשוט יש לנו פיתוח לפי זה. אני רק חושבת שכאן, כי כאן יותר קל להשתמש בטור מקלורן. אבל לא אמרו לך להשתמש בטור חזקות? השאלה? טור מקלורן גם טור חזקות. כתוב טור חזקות, נכון? אז מותר לבחור איזה שאני רוצה מהם? כן, יש לנו שתי אפשרויות. אז בואו ניקח טור מקלורן, מה הבעיה? אז יש לנו ככה. אם אנחנו מתכוונים טור מקלורן, אז כאן חייב להיות y, אופס, סליחה, y n ב-1, חלקי n עצרת, אז כאן יהיה y n ב-x 0 n עצרת, אפו יהיה y n ב-0 חלקי n עצרת. אוקיי, אז יש לנו ככה, y תגעים, y דותיים, שווה ל-2t, פלוס 1, כמה איברים אנחנו צריכים? 5? פלוס t פלוס 1 בריבוע. אוקיי. y dot time ב-0. זה 0, זה 1. אנחנו צריכים כמה איברים? 5 שונים מ-0. אוקיי. שלישית,
שווה ל. כאן מכפילה. 2y פלוס 2t ועוד 1 ויתה פלוס 2 כפול t ועוד 1. אז נגזרת שלישית ב-0 שווה ל. y שווה ל-0. y תק שווה 1. פלוס 2. 3. זה כבר 1, 2, 3. עוד שתי נגזרות. נגזרת רביעית שווה ל. 2 y דוט. גם פה. דוט. כאן מכפילה. פלוס 2 y דוט. פלוס 2 t פלוס 1 y דוט איים. פלוס גוזרים את זה 2. אז יש לנו ככה. 4 y דוט. פלוס 2t פלוס 1 y דוט איים פלוס 2. ומצבים בנגזרת רביעית t שווה ל-0. נגזרת ראשונה 1, 4. נגזרת שנייה 1 פלוס 2. אני לא יכול לדעת ללכת לכיוון של הנגזרות הפעם בגלל הנצרת בטור? כן, כן. לא בגלל הנצרת, פה רשומות נגזרות. זה טור מקלורן. את בחרת אבל, יכולת גם לעשות טור חזקות אבל, נכון? כן, כן. ילד, הלך T ליד השתיים? בסוף. כאילו, כן. נגזרת. אז זה שתי T. נגזרת? נגזרת שתי T זה שתיים. אוקיי. בסדר? ואנחנו צריכים עוד גזירה אחת. מה אני יכולה למחוק? אל תמחקי רגע. יש לך מקום. רק תחזירי שנייה אחת, נצלם ואז תמחקי. בסדר. יש הקלטה בכל זאת. כל עוד לא רשום בשאלה לעשות עם כלל נסיגה, אני עושה את המקלורן? כן. אם לא רשום כלל נסיגה, כן. אפשר לעשות מקלורן. צילמתם? ילנה, אפשר לשאול בינתיים רגע? כן. איך הגעת ב-Y של T? למה זה הפיתוח? כאילו, מה הצבת שם? פספסתי משהו. ה-Y של X סבבה, ואז איך עברת ל-T? עשיתי הצבה. T שווה X פחות 1. כדי להעביר נקודת פיתוח ל-0. כן, אז איך? מה, עברת אגב. במקום אחד, אני רוצה לקבל אפס. לא, לא כאן, אני מדברת על הטור מקלורן בצד ימין. זה? כן. זה כבר לא מקלורן, זה טיילר. טיילר, סליחה. אז זאת הגדרה שלו. אוקיי, ואז איך הגעת לשלב אחרי זה? של ה-T. הצבתי במקום X פחות 1, זה T. X פחות 1, זה T. אז... אוקיי, так, עוד גזירה אחת. עוד גזירה אחת. זה אני צריכה. אוקיי. גוזרים את זה. אז נגזרת חמישית שווה ל-4. y דוט איים פלוס 2 y דוט איים פלוס 2 t פלוס 1 y דוט, או שזה 6 y דוט איים פלוס 2 t פלוס 1 y דוט, ומצבים 0. y 3 דוט דוט איים
так, стоп. Рейка. לא, לא, ארבע... לא, רגע, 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 צ'ק, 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 פה זה שתיים ופה שלוש. פה שתיים, פה שלוש. כן, בדיוק. כן, אז יש לנו שש וי דותיים, פלוס שתיים טי ועוד אחד, וי שלישית. אז נגזרת חמישית באפס שווה ל... 6 כפול דותיים זה 1, פלוס 3, אז זה 9. אז יש לנו ככה, 1, 2, 3, 4, בדיוק 5 איברים שונים מ-0. זאת אומרת, y שלנו, y שלנו שווה ל y של x שווה y 0 שווה ל 0. ביי ביי. אז יש לנו 1 כפול t, בינתיים אני רושמת t, אחר כך נחזור ל x, פלוס 1 חלקי 2 עצרת t בשנייה, פלוס 3 חלקי 3 עצרת t בשלישית, פלוס 7 חלקי 4 עצרת t ברביעית, פלוס 9 חלקי 5 עצרת t בחמישית, פלוס בלה בלה בלה. וזה שווה x פחות 1 פלוס x פחות 1 בריבוע חלקי 2, פלוס, זה חצי, t, x, x פחות 1 בשלישית, חלקי 2, פלוס 7 חלקי 24, x מינוס 1 ברביעית, ב, רביעית בעוד 3 חלקי 40. כמה? 40? כן. x פחות 1 בחמישית פלוס בלה בלה בלה. זאת תשובה. שאלות. כן, ב-x, x מינוס 1 בשלישית, למה זה חלקי 2? כי זה 3 עצרת, 3 חלקי 3 עצרת. 3 מצטמצם, 2 נשאר. אה, סבבה. תודה, אלנה. אותו דבר. המשך יום נעים, הקלטה נשארת בזום. בסדר? תודה. תודה רבה. ביי, להתראות. כן. ההקלטה תהיה אצלך בזום או שהיא תהיה אצל אלכסנדר? יש קישור. אוקיי. עוד בקישור הזה. וזה יהיה במודל של אלכסנדר. אם אתם רוצים, שלחו לי עכשיו בצ'אט מייל של מישהו. אני אשלח הקלטה במייל. אחר כך בקבוצה אתם יכולים לפרסם את זה. מה עם שיעורי בית? מה, בתרגול לא נותנים שיעורי בית? מבחינתי, קחו מבחנים ותפתרו תרגילים של הטורים מהמבחנים. כן, מייל צילמתי. עדיף מהמבחנים. בסדר? כן, תודה. אוקיי.
ביי, תודה, אלנה. ביי.